דמיינו שכל מה שסביבכם מורכב ממיתרים קטנים, שכל מה שמבדיל ביניהם זה התנודות שלהם. נשמע לכם מופרך? אז זהו, שלפי תורת המיתרים ממש לא. מיתר נע בצורה של גל. גל הוא התפשטות של הפרעה בתווך במרחב. יש גלים שיכולים להתפשט רק בחומר, כמו גלי מים או גלי קול. ואחרים יכולים להתפשט גם בריק, למשל גלים אלקטרומגנטיים, כמו אור. מיתר חומרי יכול להתנדנד בשתי דרכים. גל מתקדם וגל עומד. גל עומד הוא התהפכות של הגל שיוצא מהמקור עם הגל שמוחזר מקצה המיתר, כך שנוצרות נקודות שבהן נראה שהמיתר לא זז. לנקודות אלו קוראים נקודות צומת. גל עומד יכול להתנדנד בכמה אופני תנודה. באופן התנודה היסודי, אורך המיתר הוא חצי אורך הגל וכפולות שלמות של חצי אורך הגל. כאשר נקודות הצומת אינן קבועות, זוהי תנודה של גל מתקדם. אופן התנודה של המיתר תלוי באורך המיתר ובתדירות המקור. ניתן לקבל גלים עומדים גם במיתר סגור. זוהי משוואה של מיתר קלאסי, כלומר מיתר חומרי. הסכום במשוואה מתאר את החיבור בין אופני התנודה של המיתר במקום ובזמן. הסטייה משיווי המשקל במקום מבוטאת במשוואה על ידי x, ואיך המיקום משתנה בזמן מבוטא על ידי t. L זה אורך המיתר, V זה מהירות הגל במיתר, ו-AN ו-BN הם מקדמים המתאימים לכל תנודה המורכבת את היחס בין כמות התיאור על ידי פונקציית סינוס וכמות התיאור על ידי פונקציית הקוסינוס. כך שבסך הכל התנודה מורכבת גם מסינוס וגם מקוסינוס. בעוד שתנודה של מיתר קלאסי היא רק במרחב התלת-ממדי המוכר לנו, מיתר בתורת המיתרים מתנדנד במרחב זמן רב-ממדי. כשמיתר נע במרחב הוא פורס יריעה הן במרחב, שזה סיגמה, והן בממד הזמן, טאו. ליריעה כזאת קוראים יריעת עולם. ייצוג של מיתר כזה יכול להיות במקרה של מיתר פתוח, כאשר טאו וסיגמה הם פרמטרים על יריעת העולם של המיתר. שני האיברים הראשונים במשוואה מבטאים אופן תנודה אפס, כלומר, אם המיתר לא מתנדנד בכלל ורק מתקדם במרחב זמן. הסכום הוא חיבור של אופני התנודה. בדומה למיתר קלאסי, כש-L זה אורך המיתר, C מהירות האור, ואלפא N היא המשקל כמו AN ו-BN במיתר קלאסי. אלפא פריים הוא הגודל האופייני של התורה. הוא קשור למתיחות המיתר ובכך לאנרגיה שלו. צריך לזכור שתורת המיתרים עקבית רק אם מוסיפים עוד ממדים, 26 או 10, תלוי האם התיאוריה מאפשרת מיתרים פתוחים או סגורים בלבד. התנודות של מיתר, החלק של הסכום במשוואה, קובע את האנרגיה שלו, בנוסף לאופן האפס שנותן תרומה לאנרגיה הקינטית שלו. הנוסחה המפורסמת ביותר של איינשטיין היא E שווה MC בריבוע. מהמשוואה אנו רואים שיש קשר בין האנרגיה של חלקיק למסה שלו. בעצם, ניתן לדבר על האנרגיה של החלקיק ולקרוא לזה המסה של החלקיק. באופן דומה אפשר לדבר על חלקיקים בתורת המיתרים. לכל מיתר יש אנרגיה מסוימת, כפי שראינו, התלויה באופני התנודה שלו, וזה אומר שלכל מיתר יש מסה מסוימת. באופן הזה, תורת המיתרים מתארת חלקיקים בעלי מסה. באופן דומה, כך יכולות להשתנות גם תכונות אחרות של החלקיק לפי מאפייני המיתר. לסיכום, תנודות שונות מובילות לאנרגיות שונות, המובילות למסות שונות. במאיץ החלקיקים שבסרן, מאיצים חלקיקים לאנרגיות מאוד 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 גבוהות, ואז גורמים להתנגשות ביניהם. בגלל האנרגיות הגבוהות של החלקיקים, בהתנגשות נוצרים חלקיקים חדשים. איך ההתנגשויות האלו נראות כאשר מתייחסים לחלקיקים בתור מיתרים? דמיינו מיתר סגור בתור לולאה חד-ממדית הנעה בחלל. עכשיו תדמיינו שתי לולאות כאלה המתקרבות אחת לשנייה עד שהן מתנגשות, ולבסוף הופכות ללולאה אחת. זהו תהליך הפיזור עבור מיתרים סגורים. כמובן שבאופן תאורטי לא כל המיתרים סגורים. באותו אופן ניתן לדמיין תהליך הפוך, של לולאה אחת מתפצלת לשתי לולאות. רוצים ללמוד עוד על תורת המיתרים והמודל הסטנדרטי? צפו בסרטונים הבאים שלנו בקישור למטה.